בעיר הקטנה בית לחם, לא רחוק מירושלים, חי נער ושמו דוד. דוד היה רועה צאן. כל היום היה הולך אחרי העדר ושומר על הכבשים. היו לו תרמיל וחליל, והיה לו כלע לידות בו אבנים. תמיד היו כמה אבנים מוכנות בתרמילו. ואם היה זאב או אריה מתקרב אל העדר, מיד כלה בו דוד אבן מקלעו, והבריח אותו. יום אחד יצאו הפלישתים להילחם בישראל. האחים הגדולים של דוד יצאו למלחמה, ודוד נשאר עם אביו הזקן, ישי, לשמור על העדר. אחרי כמה שבועות באו האחים הגדולים, אליאב, אבי נדב ושמע, לנוח בבית. דוד התעניין מאוד במלחמה ורצה לדעת מה קורה בשדה הקרב, אבל אחיו הגדולים אמרו לו, לך לישון, דוד, נערים צעירים כמוך לא צריכים להשתתף במלחמות. לך לישון, כי מחר אתה צריך לקום מוקדם למרעה. שכב דוד במיטתו, אך לא נרדם, והאזין לשיחת האחים הגדולים עם אביו. לפלישתים יש גיבור ענק ושמו גוליית, אמר אליאב, האח הגדול. כל יום הוא יוצא וקורא אלינו, תנו לי איש ונילחם. אם יוכל להילחם בי ולנצח אותי, והיינו כולנו לכם לעבדים. ואם אכה אני אותו, תהיו אתם עבדים לפלישתים. אף אחד אינו מעז להילחם בגוליית, אמר אבי האח השני. גובהו שש אמות בזרת, וכובע נחושת על ראשו, ושריון קשקשים הוא לבוש, ומשקל השריון חמשת אלפים שקלים. ועל רגליו מגיני נחושת, אמר שמע האח השלישי, והוא נושא חנית וחידון שאנחנו לא יכולים אפילו להרים. גוליית הוא ענק! הוא הרג כבר הרבה אנשים. בבוקר קמו אחי דוד וחזרו למלחמה, ודוד שב אל עדר הכבשים. וכאשר הלך עם הכבשים למרעה בין ההרים, חשב על גוליית הפלישתי, הענק והמפחיד, ואיך אפשר לנצח מין גוליית שכזה. עברו ארבעים יום, ואחרי דוד, אליאב, אבינדב ושמע, באו שוב הביתה. דוד רץ אליהם ושאל אם כבר יצא מישהו להילחם בגוליית. שוב אל הכבשים, ילד, אמר אליאב. גוליית זה לא עסק לילדים, אמר אבינדב. לך תתאמן על החליל, אמר לו שמע. ודוד הנעלב שב אל הדיר, אבל בליבו ידע כבר מה יעשה. הוא החליט לצאת ולהילחם נגד גוליית. וגם היה לו כבר רעיון, איך לנצח את הענק. עברו כמה ימים, וישעי הזקן קרא לדוד ואמר לו, קח בתרמילך לחם וקלי וחריצי גבינה, ולך אל מקום המלחמה לשאול בשלום אחיך. הוא זכור לשוב הביתה לעת ערב. אל תישאר בשדה הקרב, אין זה מקום לנערים צעירים כמוך. דוד היה קל ברגליו, והגיע לעמק האלה כעבור כמה שעות. מרחוק ראה את מחנות הצבא, וכשהתקרב יותר, ראה את גוליית הענק עומד מול מחנה ישראל. פחדני! קרא גוליית בקולו העווה. הוא אחז בידו חנית ענקית, וסובב אותה באור השמש. מי יוכל להילחם בימי קוני? כל חיילי ישראל עמדו מולו, ואיש לא העז לצעוד קדימה. גוליית פרץ בצחוק גדול, וכל הפלישתים צחקו ומחאו כפיים אחריו. ניגש דוד לאחיו, ומסר להם את התרמיל עם הלחם והגבינה, ואחר כך הלך לטייל במחנה. שאל דוד את החיילים, מה יעשה לאיש אשר יכה את גוליית הפלישתי? אמרו לו החיילים, מי שיכה את גוליית, ייתן לו המלך כסף רב. ואת בתו היפה מיכל, לאישה. באותו רגע חש דוד את ידו של אליאב אחיו על כתפו. לך הביתה גר בו אליאב, לך כבר לשמור על הכבשים. אבל דוד חמק ממנו, ומיהר אל אוהל שאול המלך. מי אתה? שאלו אותו שומרי המלך בפתח האוהל. אני דוד בן ישי מבית לחם, ענה דוד. אני רוצה להילחם בגוליית. אתה? צחקו השומרים. הלו אתה נער צעיר, ואתם גברים גדולים, אמר דוד, ומפחדים להילחם. נתנו לו השומרים להיכנס. שאול המלך מאוד התפלא כאשר הציע דוד את עצמו להילחם בגוליית. גוליית איש מלחמה מנעוריו, אמר שאול. אבל דוד אמר, גם את האריה וגם את הדוב הקיתי. אלוהים, אשר הציל אותי מכף האריה, יעזור לי גם להילחם בגוליית. נתן שאול לדוד מדי חיילים, שריון וכובע נחושת, אבל דוד לא הצליח ללכת, כי לא היה רגיל לשריון הכבד. הוא הסיר אותו ומיהר אל נחל האלה, שם בחר לו חמישה חלוקי אבנים, ושם אותם בילקוטו, ואז חזר למחנה. הוא רץ והתייצב מול גוליית. גוליית הסתכל בו, ולא האמין למראה עיניו. מולו ניצב נער צעיר ואדמוני, ובידו רק מקל רועים, וילקוט רועים על שכמו. פרץ גוליית בצחוק גדול וצעק, הכלב אנוכי כי אתה בא אליי במקלות? בואנה אליי, ואתן את בשרך מאכל לעוף השמיים ולחיית הארץ. וכל הפלישתים ענו אחריו. אבל דוד לא התקרב אל גוליית, הוא הכניס ידו לתוך הילקוט, והרגיש את האבנים החלקות והקשות המונחות בתוכו. הוא הרים את עיניו אל גוליית הענק וקרא, אתה בא אליי בחרב ובחנית ובחידון, ואני בא אליך בשם אלוהי ישראל. ואז חש דוד ביטחון גדול, והוא הרים את קולו וקרא, היום ייתן אותך אלוהים בידי, וייתן את הפלישתים ביד ישראל. מעולם לא העיז אדם לדבר כך אל גוליית. בשאגה גדולה הניף את חרבו וצעד לקראת דוד. אבל דוד לא נמלט, הוא הניע חלוק אבן בקלעו, הרים את ידו וסובב את הקלע. בכל שריקה סבב הקלע מעל ראשו של דוד, ואז הרפה דוד מן הרצועה, והאבן החלקה והכבדה טסה קדימה ופגעה ישר במצחו של גוליית. הענק הרים את ידו ואחז בראשו, ולאט לאט קרה ונפל לארץ, חניתו הארוכה נפלה לידו. וכובעו, כובע הנחושת הכבד, התגלגל הצידה. ואז עלתה צעקה גדולה ממחנה הפלישתים. הם השליכו את נשקם ונמלטו, וחיילי ישראל רדפו אחריהם. כך ניצח דוד, הנער הקטן מבית לחם, את הענק גוליית, וכך הראה דוד לכולם שנער נבון ואמיץ יכול לגבור גם על ענקים. ואתם בוודאי יודעים שאחר כך היה דוד למלך ישראל, אבל זה כבר סיפור אחר. ונספר אותו בפעם אחרת.